יש היום מסתובבים בשוק הרבה מאוד ויטמינים, תוספי מזון למיניהם, שחלקם גם מורכבים, כתוב עליהם שהם מורכבים פרוביוטיקה שעשויה מחלב, וזה מגיע מכולי אלמה, זאת אומרת זה לא מיוצר פה, אלא עם ההכשרים אומרים עליהם שהם טובים בשביל של תרנגולות, אבל אלה שבלי ההכשרים אומרים שהם טובים לבני אדם. אני לא יודע, אבל יש כזו טענה, ויש מהמומחים שטוענים שיש אנשים מסוימים שמאקלים רק דבר מסוים, רק מחברה מסוימת וכולו, ויש פה חלב, וחלב עקום, ושזה לא פיקוח נפש, והשאלה היא האם אני יכול להחשיב את זה כשזה בכלל לא חלב, מכיוון שזה נוצר כתוצאה מתרבית של חיידקים, שמי החלב, אבל לא חלב ממש. מי שיתעסק בנושא הזה, זה שאלות ותשובות מלמד להועיל, והוא הביא לזה כמה ראיות. המסקנה שלו זה שחיידקים שנוצרו מחלב עקום, גם הם חלב עקום. זאת אומרת, הם תוצר, והם לא מתבטלים בתוך המאכל ב-60, כיוון שדבר המעמיד לא מתבטל. היה פה הרב הסריף, הוא סיפר ש... דיברתי על זה משהו אחר. שנייה, רק אני אסכם את התשובה, ואני אשמע את ההערה שלך הטובה. נקודה נוספת, אבל יש אנשים שלצורך הבריאות שלהם צריכים לקחת את זה. אני לא אמרתי לא לקחת, יש לפי בריאות. אני רק אמרתי שדינו כחלב נוכרי, זה ברור. אבל השאלה היא, מי שכבר לוקח את זה, האם הוא אסור לו לקחת את זה בתוך 6 שעות של בשרי? כן או לא? אז זה גם כן תלוי. אם זה החברה הזאת שעליה אני מדבר, שהיא בחוץ לארץ, וגויים עשו את זה, וגויים משווקים את זה, ורוב השיווק העולמי הוא כמובן לגויים, אז אפילו שהם באמת הרבבו חלב בפנים, אני אגיד שהוא בטל ב-60, ואף על פי שאסור לבטל איסור לכתחילה, ככה נפסק ביורי דעה, אבל כאן, כשהוא ביטל את האיסור לכתחילה בשביל גויים, זה לא אסור לי, או לרוב גויים זה לא אסור לי. לעומת זאת, אם הביטול של האיסור נעשה פה עבור חברה יהודית או משהו כזה, אז אני אצטרך אחרי חלב כזה להמתין, אמנם זה בטל ב-60, אבל זה אסור לי, אז אני אצטרך לא לקחת את הכדור הזה עד אחרי שאסור לאכול חלבי, זאת אומרת אחרי 6 שעות, כדי שאני לא ארוויח מהעניין. כן, מה רצית להעיר? רציתי שהיה פה הרב סויטר, כן? הוא סיפר שהיה איזה יהודי, יאמר שבכל לא דתי, שהוא רצה לעשות משהו עם טופו, והוא הלך